מה קורה יוטיוב, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלנו, והיום נמצא איתנו פה האחד והיחיד, הבחור החתיך עם המשקפיים, תמיר לוי. בערוץ שלנו זה יפה, בערוץ שלנו, בערוץ שלך! אנחנו לא שותפים? לא במונטיבציה לפחות. אז יש לנו פה היום סרטון, דירוג קבוצות, יש לנו כוכב כדורגל מליברפול שמתארח אצלנו בסרטון, ובוא נתחיל עם הקבוצה הראשונה, אבל שנייה אחת לפני, תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תעקבו אחרינו באינסטגרם, אם אתם רוצים להשתתף בסרטון. תמי, בוא תן לנו רגע איזה מטרת לייקים קלה כזאתי. בואו נגיע ל-5555. 5555 לייקים, בשביל שיהיה פרק גם בשבוע הבא. הקבוצה הראשונה היא הקבוצה של יונתן, בוא נראה את הקבוצה שלו. אוקיי, נייס. תשמע טוב, אנחנו חרפנו השנה את כולם, תראה את הקפיטה שם ב-RW. לא, זה טירוף אחי, מה שהוא עשה שם זה טירוף עם הקפיטה הזה. אבל רגע, איך הוא משחק פה בעצם? מה, הוא משחק 5? לא, נראה לי זכרי... כן! לא, 5 או 5 או ש... או שהם בבו קשר אחורי. אוקיי. וואו, טירוף, נראה... קבוצה טובה. האמת שאהבתי ממש את השילוב, אהבתי איך שהוא שם את השחקנים, קבוצה ממש טובה, רק לשדרג ברגע שאתה יכול גם את רונלדו, גם את נאמר, נראה לי שיותר קריטי לשדרג פה את רונלדו, מקווה שהוא לא אנטריד אצלך, בוא ניתן לו ציון. 8 זה יפה. 8, כן, שולש השוויצריה זה על. הקבוצה השנייה היא הקבוצה של עוד, נראה את הקבוצה של עוד. אוקיי, זה יותר קל. מה אני רואה פה? בוטיניו. ביי אח שלי. אני מבין. טוב. גם ורן פה אני רואה. קצת מוזרה, אני לא יודע איך להתייחס אליה באמת. חבל לי שהמגן שמאלי הזה הוא לא בלם. הבנת מה אני אומר? חבל לי מאוד. יורי? וואו, הוא נראה מטורף. אני מסרק את אותה האמת. בתור מגן או בתור בלם? בתור מגן. הוא נראה לי בלם, אתה יודע? תשמע... עם כל השנאה שלי לוורן, זה אפילו לא וורן איזה משופר או משהו, אז כאילו הוא בכלל גרוע, ממש גרוע. איתו, מרטנס, אמבפה, שחקנים, אתה יודע, טובים. פעם ראשונה שאני רואה שנה מישהו עם ברנס. לא, יצא לו בוודאות. אז מה הבעיה? לא, כן, תעיף אותו גם. מה הבעיה? ברור. יאללה, בוא ניתן לו ציון. זה... לדעתי 6.5, אחי. 6.5 בטון, כאילו. ואפילו, אתה יודע, יכול לרדת. חבל לי, באמת. יש שם שחקנים טובים. הקבוצה השלישית היא הקבוצה של נאוראי. הגנה מעולה, בסט אהבתי, ניימר, רגיל, קצת באסה, אבל אתה יודע, אוכל. השילוב הזה של ברונו ופרמינו, אני אף פעם לא אהבתי, באמצע. תגיד לי, יש לי שאלה אליך, סבבה? נו. אתה עכשיו עולה פוד צ'מפיונס, זאת הקבוצה שאתה רואה. לא מפחד ממנה, יכול להפסיד לה. אוקיי, מה הציון? אני נראה, בא לי לתת לו 7 על ההגנה, אתה יודע? הגנה מעולה. תשמע, יותר טובה מהקבוצה הקודמת בוודאות, אז בוא ניתן פה 7. כן, 7. הקבוצה הרביעית היא הקבוצה של דוד. אוקיי, נחמד. ברור 91, יש פה את ונדק 96, תקשיב, הוונדק הזה פסיכופת. רוצח אמיתי. אבל למה הייתה במשחק, אין ספק. אלפונסו, נימר 92. וואו, קבוצה מעולה. קבוצה מעולה. מאנה פריז, דייוויס טוטי. קבוצה מעולה. אם אני עכשיו אישית, בוא תיקח טיפ ממש ממש טוב לדעתי. מאמין שטיפ, אתה יודע, עוד איזה חודש, חודשיים, לא לעכשיו, לא חושב שיש לו את הכסף. תחשוב אם היה לו שם ג'ינג'י, קולוקובסקי הפיוטשר, ורונלדו 93. ונעים עליו 8. נראה לי מעולה. באמת נראה לי מעולה. ציון לדבר הזה? כן. 8.5? לא. 8 פוטנציאל ל-8.5, כן. יש לו פה ממש שחקנים נכונים. עכשיו אם היה פה את רונלדו והג'ינג'י? אז תוסיף עוד 0.5, כן. הקבוצה החמישית היא הקבוצה של בן. אוסביו וארניין. יפה. עכשיו, חבל על ג'ינג'י. מה למה זה עושה פה? חבל על ג'ינג'י שהוא בלי... לא יודע, יש גם לקנצלו קלף אחר של ה-RM. חבל על הכימיה, כאילו, ממש. ליימר קלוסטרמן ענקים, כאילו ממש טוב. למה לא לעשות ככה ולהביא פה מישהו אחר פשוט?
הקנסלו הזה הולך לקישור אחורי נראה לי. אני לא הייתי שמח לשחק איתו כקשר אחורי, לא אשקר לך. אני גם חושב שהוא לא טוב לקשר אחורי, הוא מאוד רך, הוא ולם. שניהם ביחד זה שילוב מזעזע לדעתי. כאילו לא מתאים בשום צורה, וגם קונדה וקלוסטרמן, שמע, אני לא... לא הייתי מפחד מהם, אתה מבין מה אני אומר? אני עולה נגדם, אני לא מפחד משתי הבלמים האלה. כן, ברור. עכשיו, מה עם אודגרד? על הנייר קלף, אתה יודע, המילה הכי נכונה פה זה מעניין. לא טוב, לא, לא גרוע כנראה, אבל מעניין. לא מתה, אוקיי. לא מתה. אתה מבין? בטח הוא זורק אותו בקו. מי מת? כנראה הוא זורק אותו בקו. ציון? איך נותנים משהו, איך נותנים מתחת לשמונה ל-R9 ואוסביו, אבל זה מתחת לשמונה. 7.5, אחי, אין מה לעשות. איזה קשוח, R9 אוסביו מתחת לזה, וואו. מה נעשה אח? טוב, קבוצה שישית הקבוצה של מיתר. מצד אחד זה קבוצה טירוף, מצד אחד זה קבוצה מוזרה מאוד. איזה קבוצה מוזרה, תקשיב טוב. זאת הקבוצה הכי מטורפת לדעתי שראינו השנה. אני באמת לא צוחק. מטורפת בקטע של כאילו טירוף, לא כאילו... זה. בקטע של בן אדם מטורף שבא לשבור איזה סיד דראפט. זה הקבוצה כאילו. ככה הייתי רואה אותה. זה בן אדם שאומר, אני שובר סיד דראפט. מטורף. אני לא יודע מה להגיד, נשמע לך, אני כבר לא יודע מה להוסיף. עכשיו נגיד משהו, אתה נראה לי תתעלף. דמיין המוצב! הנה, כל מי שרואה את הסרטון מגיע עד לפה. יום שבת בצהריים, פוד צ'מפיונס, לבנדובסקי ו-R9 בחוד. אפשר לסגור את הפיפה, אחי. אתה יודע, הוא עושה בולרון, אני מתגלג. אני מתגלג, שבי אחד איתו, אני מתגלג. טוב, בוא ניתן למיתר ציון. איזה גבדים. לא, אבל זה שמונה הקבוצה הזאת, כן. הקבוצה השביעית, הקבוצה של רועי. יאללה, בהצלחה. מסי פוטם. רגע. מה הולך פה? הכי פשוט שיש. מסי פוטם, קרויף, בייבי, ג'ונס ופטי בקישור. מאנה ונאמר אגפים. אני יודע מה הולך פה, אבל מה הולך פה? עם הפטי הזה. לא, השוער זה משהו שאני לא מאשר. הוא יכול להגיד לי 200 פעם, לכימיה, שמכימיה, לא משהו את המהלך הזה, זה שוער ל-SBC, חלס. חבל על הג'יימס הזה, הוא בלם, חבל לשים אותו מגן, אתה מבין? חבל. כן, ברור. קרויף, טוב, זה טוב. בוא ניתן לו 7-5. ובלי המסי הזה? 7. זה הוספת על מסי, אוקיי. אני מת על מסי. שאתה לא אוהב אותה שם. לא, אני לא אובייקטיבי, אבל מסי, מה, אני לא אובייקטיבי. אם מישהו יש לו ברקאפ, אני נותן לו 10. אז הקבוצה האחרונה שלנו היא של שחקן ליברפול ובחברים של מונס, לכן אנחנו נראה את הקבוצה שלו ישירות. תמיר, הולכת להיות פה הפתעה גדולה מאוד. אתה מוכן? כן, כן. הקבוצה היא של דיוגו ג'וטה מליברפול. תמיר. מה, הקלף שלו בספסל? בספסל! אני מעולף, אחי. כן. עכשיו... כולם פה אנטריד, בדקתי את זה מקודם, אני לא יודע איזה אייקונים הוא בחר, כל שחקן כדורגל יכול לבחור 3 אייקונים. אני מנחש שהוא בחר פה את חולית, R9 וקרויף, והוא קיבל את אוסביו וויירה. מה אתה אומר? לא, אני נראה לי R9, חולית וויירה הוא בחר. כן, אתה חושב? מה, הוא קיבל חולית? לא, אתה יודע מה? אני R9, חולית, אוסביו אני. כמו מונס כאילו. כן. מה אתה אומר על הקבוצה? שלא הגיוני שהוא שחקן ליברפול ולוקשו בהרכב. זה טיפה סותר. אוקיי. אני חושב שמישהו משחק לו, אתה יודע? בטוח. כן, אין מצב שהוא עושה 30 וכאלה. בטוח שיש לו פרו שמשחק לו 100%, אבל אני נשרד שה... באיזה עולם הקלף על הספסל? אתה שמת אותך על הספסל? אין מצב השנה לשים קלף 99, שבאמת הכל 99. על הספסל. אם זה היה לפני... חמש וויק פוט. חמש וויק פוט בספסל? לא, זה כנראה קרתה פה איזה פדיחה, אין מצב. טוב, בוא ניתן ציון. 9. וואלה, כן, אתה באמת שכן. 9? כולם נכונים תכלס חוץ מהלוק שואו, שזה נקודה. אז זה היה הסרטון שלנו להיום, מקווה מאוד שנהנתם. תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תעקבו אחרינו באינסטגרם, אם אתם רוצים לשתף בדירוג קבוצות, ויאללה ביי.